לא זו, אני מאוד מודאגת כי לילד יש הפרעת דיבור קשה מאוד. אנחנו, את פשוט הגיע למצב מאוד קשה לי. אבי, אולי תדבר שהדוקטור יוכל לשמוע? יאללה, תסתמי את הג'ורה שלך, אני ולאה. אם את חצי מטר לא הייתי נוגע בך, יא זונה. כן, אני מבין. טוב, אני רוצה לנסות משהו קטן. אלי אבי, חזור אחריי בבקשה. אם אין אני לי, מי לי? מי לי בתחת שלך, יא זבל, אינפנטיל, סותם מין קטן, מפריח. זה באמת מקרה נדיר, את הסימפטומים אני מכיר, אבל לרוב עיוות הדיבור חלקי, אצלו זה ממש בכל משפט. מי מעוות? מי מעוות? חתיכת חרא, תיזהר ממני לפני שאני אעשה לך כוסה בפרצוף האשכנזי שלך. זופי עליך והחתול ישתין עליך. ישתין עליך. אתה מבין, אי אפשר להבין מילה ממה שאליאבי אומר. זה התחלת בזמן האחרון או ש... זה כבר הרבה מאוד זמן ועכשיו זה במצב הגרוע. כן, השאלה שלי אם יש עוד מישהו במשפחה שסובל מהפרעה דומה. באמת הכל המופע, פרצוף תחת, הקוקסינל, המפליץ מהפה. ומה, אם לא הדוקטור ישר מודע, הייתם מביא לך את הפרצוף בתוך השפיץ של השולחן, אני מטומטמת. מרליכט, אני מבקש. גברת ליכטרי, אני ארשום לך כמה כדורים. לתת 3 פעמים ביום, וחזרי אליי עם כל המשפחה. בעוד 2 שבועות נאמר. תגישי את זה לאחות בכניסה. אין בעיה. באמת. תודה רבה, דוקטור. מה? אליה ויבו. זה? מיסי, באת יושב. בוא, הולכים. הולכים. שוב, באמת, תודה רבה. הילד סובל מהפרעה סכיזואידית, כנראה בהשפעת אביו הפרנואיד. ואימו הפרוורסלית. מה את פותחת את הפה שלך, שרמוטה? אני אדחוף לך את זה. לא, אני אדחוף לך את זה.